אלא מה, שאתה מביקוח על שטח, בדרך כלל אתה לא נאחז בצורה. זאת אומרת, אין לי בעיה, אם תתן לי פיצוי שהוא, אני בוא נקמת את זה לכסף, לזה לזה, אבל נעבור למקום אחר, תן לי בעיה. אבל בוא לא קובע את האלמנט ההישרדותי. במקרה הזה עם מישהו שבא אליך, לבית שלך, והוא מציע לך בית אחר או whatever, אז פה לא נכנס האלמנט ההישרדותי. במאבק בין מדינות, בין ארצות, יש אלמנט של... אבל זה לא כל כך אמת, אבל זה לא כל כך אמת, כי הוויכוח הוא לא באמת הישרדותי, הוא רק הישרדותי. באמת כל הוויכוח על פיסת הקרקע היא הישרדותי, אתה באמת חושב שאם תיתן עוד שטח או פחות שטח זה יגרום לך לשרוד יותר או פחות, זה לא טוב, ההישרדות שלך לא תלויה בשטח. ההישרדות שלך, אתה יודע את זה, שלא תלויה בשטח. אם אתה תרצה לשרוד, אתה יכול לעמוד עלי בודד, ומי שיודע שהוא יורה בך, אתה מוריד לו את הראש, הוא לא יירה בך. ואתה יכול שיהיה לך מדינה מאוד גדולה, ואנשים יראו בך, ואתה לא תגיב, והם יציקו לך, למרות שיש לך הרבה שטח. אתה לא באמת נלחם על ההישרדות, זה לא באמת מלחמת הישרדות, זה מלחמת אידיאולוגיה, כבוד. כל הפחד שזרקו אותנו מישהו ליד, באמת, זה לא, זה שטיות. אתה חושב שזרקו אותך ליד ותיתן עוד שטח? אם ירושלים לא תהיה שלך, אז תגור בים מחר? אבל לא אם אתה, נגיד אם אתה יש לך שטח מאוד קטן, אתה אין קשר, זה לא נכון. זה לא נכון. למה לא? זה היה נכון פעם שהיה פרשים וחיל וסוסים, מה קשור בכלל? היום, אם יזרקו אותך לים או לא, זה תלוי במדיניות שלך. אם המדיניות אומרת שמי שזורק פצצה, אתה מוריד לו את הראש, הסיכוי שזרקו אותך לים קטן יותר. אם לא, הסיכוי שזרקו אותך לים גדול יותר. אבל אם יש לך קטן, נגיד. זה לא תלוי. מה זה שטח? מה בא לך פה שטח? מה זה שטח? מפילים עליך פצצה ואתה לא בשטח. אתה לא בשטח, בדיוק. אז בגלל זה, זה מה שאני אומר. אז זה באמת משנה כמות השטח? כן. תגיד לך, גם לא אותך. תגיד לי, אם ירצו להפריז את מדינת ישראל, זה משנה אם מדינה הזאת היא בגודל אזור, בגודל כפול 2 או פחות 2? לא, זה מה שמשנה. אם הייתי בגודל של תל אביב, למשל. תגיד, תראה. תגיד לך על תל אביב, לגמור אותה. זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי אם היית מספיק מפותח טכנולוגי, והיה לך מספיק מערכות הגנה, והאם בן אדם היה יודע שאם הוא יורה עליך, הוא לא קיים יותר, הוא לא יורה עליך למרות שאתה בגודל תל אביב. אנחנו מדברים על מבחינת סיכויים. תראו, הסיכויים באחוזים, זה לא נכון, זה לא אמת. כי להשמיד את תל אביב או להשמיד את מדינת ישראל זה קשה באותו מידה, או כמעט באותו מידה, זה לא נכון, זה לא אמת. השטח וכלי נשק, זה שני מרכיבים שקשורים בהישרדות. זה נכון, אבל מצד שני אתה אומר, כן, בית מסוים, גם השטח הוא משפיע. כן. נכון, אבל האם אתה חושב שמה שמתווכחים עכשיו זה בהיבט? תראה. לא, גם. תקשיב, הוויכוח כרגע, הפוקוס שלו, אוקיי, מה אתה חושב? הרי למה לא רוצים להחזיר את החלק מהשטחים? מה אתה חושב שמשפיע? ברגע שמי יחזרו לקווי 67, אוקיי, אז אחת מהחששות, תגיד שזה דמגוגיה או באמת טיעון אמיתי, אחת החששות זה שיהיו טילים על בן גוריון, שזה טיעון לגיטימי. נכון, אבל מצד שני, גם היום יכולים לראות טילים בכל מקום שרוצים אם ירצו. הסיבה שלא עושים את זה היא בגלל סיבה אחרת. היום עובדתית, לא יכולים לראות טילים? אתה לא מבין שזה משהו שהוא סופו להיגמר, הפונקציה של המרחק, מוסיפים עוד דלק לטיל והוא נוסע יותר רחוק. אתה יודע, זה בסדר, אז עוד כמה שנים כבר לא יהיה לזה משמעות. מה יהיה אז? היום איראן לא יכולה לשלוח עליך טילים? יכולה. וסוריה לא יכולה לשלוח? יכולה. אז למה היא לא שולחת? מסיבות אחרות. היא יכולה לשלוח טילים לתל אביב. אז למה היא לא שולחת? כי היא לא יכולה או כי היא לא רוצה? מסיבות אחרות. והיא אפילו לא בגבול שלך בכלל. למה היא לא שולחת? מסיבות אחרות, זה לא קשור לשטח. יש לה את השיקולים שלה לא לשלוח, כי היא חושבת שאם היא תשלח, לה יהיה יותר רע מטוב. זה הכל, אתה מבין? אתה מבין שזה פונקציה שבסוף זה נגמר המשחק הזה של המרחק? זה לא עם חצים, חץ וקשת, אומר, אני אשים אותו יותר רחוק, החץ לא יגיע. זה בסוף יורים טיל עוד יותר רחוק. עכשיו, זאת אומרת שעיקר הוויכוח כרגע לפחות, עכשיו, תשים לב שגם הוויכוח הוא על השטח, הוויכוח הוא לא... תראה, אם נגיד לדוגמה, נגיד המתנחלים, נגיד, ההוא נלחמים, נגיד שבאמת היה חשוב להם חוסנה של המדינה, לא בקטע הדתי, נגיד, אז הם עוד צריכים ללחם על דברים אחרים, במקום ללחם על הגבוהות. לכו תלחמו על הערכים החברתיים, על החינוך, זה דברים שלעם כעם ולמדינה הרבה יותר חשובים מיהיה בית על התגיבה. אם נגידו לוקחים את המשאבים, נגיד נוער הגבוהות נגיד, נגיד כמו שהוא מוכן לריב עם חיילים והוא הולך לכבוש איזה גבעה, במקום זה הוא הולך לריב עם חיילים, נגיד להילחם נגד עוולות חברתיות. המדינה הייתה הרבה יותר חזקה, הרבה יותר מגובשת, מלוכדת, מאשר לא, אני אשים פה קרוון על הגבעה. תשים קרוון על הגבעה, כאילו, זה באמת משנה. תבין, אלא מה, שיש מאחורה סוג של שליחות דתית לצורך העניין, שזה לגיטימי, אבל זה מה שהם מאמינים. עכשיו, אז אני אומר עוד פעם, עכשיו תראה,
זה סוג של אחדות מול נפרדות. באופן יחסי, הדת מאמינה בנפרדות. אנחנו, יש פה עמים שונים, זה לא דווקא יהודים, זה תפיסה כזאת, אוקיי? יש פה עמים שונים, צריך גבולות ברורים, אנחנו יותר טובים מהם, זה שלנו ולא שלהם. זה פחות או יותר עכשיו, אנשי רוח החילונים כביכול, הם, בגלל שהם כאילו יותר אנשי רוח, אז הם רואים דברים כאילו בצורה יותר אבסטרקטית, הם פחות מוגדרת, כאילו יותר מופשטת, הם פחות נאחזים בצורות, יותר מסתכלים על המהות של הדברים, אז החשיבה שאומרת שאני יותר טוב מישהו אחר, היא יורדת. אז בגלל שהיא יורדת, באופן יחסי, לכן ממילא, אתה פחות חושב שהנכס שייך לך, או רק לך. ואז אתה מוכן לפצות, במובן דברים אחרים. אני אסכים עם מה שאתה אומר, בתנאי שאלה שחושבים שהארץ שלנו, באים מהמקום שאתה אומר, שזה מלחמה דתית וכו'. אבל יש כאלה, אני גם, שחושב שלאורך ההיסטוריה, ההיסטוריה מראה שליהודים היה קשה לחיות בארצות אחרות, אוקיי? ולכן אנשים רוצים מקום לחיות בו. עכשיו, הדיון... אבל מה, אם שאין לך מקום לחיות בו, אתה יודע כמה שטחים במדינה יש, אף אחד לא חי בהם, אם היו רוצים, היו עושים רכבת לשם ותחבורה, ובונים שם, יש מקום במדינה לכולם, יש לך כמויות שטחים מאוד גדולות שבמדינה שאף אחד לא יישב אותם. עובדתית. יש לו מדינה כל כך הרבה מקום לכל כך הרבה אנשים, רק שהמדינה לא רוצה לפתח את זה. אז אולי תילחם שיבנו שם בנגב, אולי תילחם שיבנו כבישים יותר טובים. זה תילחם, למה להילחם על דברים ש... אני לא אומר מה אני חושב בכלל, זה לא משנה, אני אומר על העיקרון. אתה באמת נלחם על אין לי מקום לגור? באמת זה הגיע שאין לך מקום לגור. אתה אומר, אין לי מקום לגור, אני לא יכול לגור. אבל זה גם מקום לכל היהודים שבעולם, לא רק ל... כל היהודים. מה אכפת לך מכל היהודים שבעולם? מדינת היהודים, אבל זה מדינת היהודים. בסדר, בסדר. כל היהודים שבעולם. הנה עוד פעם, היהודים שבעולם. מי זה היהודים שבעולם? מי הם בכלל? מי הם? מה לנו ולהם? אז מה, אם סבא רבא שלו היה סוס, אז אני עכשיו צריך לבוא לפה, אז מה אם הוא יהודי? אז מה זה אומר? כמו שהיה אמרו, מדינת ישראל העלתה תימנים לארץ. עכשיו הייתה כתבה כזאת השבוע, נכון? לא איזה הישג. מה ההישג שהעלתה תימנים? העלתה עוד זה, מה ההישג שהעלתה עוד תימנים לארץ? מה התימנים האלה יתרמו למדינה? לא, ברצינות. לא, זה לא קטע גזעני, לא בגלל שהם תימנים. באופן ספציפי הם בכלל תימנים דתיים. מה יתרום תימני דתי למדינה? מה יתרום? מה יתרום? היו אומרים מדינת ישראל העלתה עוד מדענים לארץ. העלתה עוד תימנים לארץ. למה אבל? אתה אומר ברצינות? מצד האמת כן. כי יש תרומה לכל דבר. מדינת ישראל העלתה עוד פועלים סינים לארץ, אז מה זה אומר? נכון. בסדר, אבל זה כאילו הישג, אלינו יהודים, אז מה אם הוא יהודי? מה זה אומר שהוא יהודי? מה זה אומר בכלל? אם חשוב לך העניין של הרוב למשל, הרוב היהודי, אז חשוב. מהבחינה הזאת, אם ההגדרה הזאת... אז יהיה לנו עוד 10 יהודים? כן, כל יהודי, זה מבחינת הרוב הדמוקרטי. אם חשוב לך הרוב, אם חשוב לך הרוב, יש פתרונות אחרים. זה לא פתרון להביא עוד יהודים. אז איך? תסדר את המנגנון האזרחי אחרת, והסתדר הסיפור של הרוב היהודי. מה חשוב לך, הרוב היהודי, או שיהיה לך טוב? מה חשוב לך יותר? שיהיה טוב. יפה, אבל יפה. ומה הסיכוי שלך טוב גדול יותר? אם היו באים לפה עוד 10 מדענים אירופאים, או אם היו באים לפה עוד 10 תימנים יהודים? חרדים. מה מגדיל את הסיכוי שלך יותר טוב במדינה? זה שאלה, תקשיב, אבל... מה מגדיל את הסיכוי? אני מבין מה שאתה אומר, אבל מצד שני, אם ניקח את זה לקיצוני לשנייה, נניח ואתה מביא רק מדענים ורק אנשי זה, אז גם זה מצב שאתה לא בטוח שאתה רוצה אותו. שיהיה פה רק אנשי... למה לא, כל מדינה הייתה רוצה. אתה בטוח? תבדוק. אני לא בטוח. תבדוק. אתה יודע, אפשר להגיד שגם... המדינות המתפתחות... אז בוא נעיף את כל הארסים, את כל הזה, מה? נכון, זה בדרך. גם הם תורמים. למה? להווי החברתי למשל, לזה שיש פה רב-גוניות. זה חשוב לך? כן. אוקיי, תביא גם אריתראים, תביא סודנים, יש רב-גוניות נוספת. נכון, אז למה להביא רק יהודים? תביא כל מיני סוגים. לא, אני לא להביא רק יהודים. אני אומר שאני לא רואה עדיפות להביא מדענים על פני מדעתם עליהם. אני חושב שבאמת שיש חשיבות לזה, גם לזה וגם לזה. אוקיי. בואו נחזור לסיפור המקורי. בואו נחזור לסיפור המקורי. שמאלנים. באופן יחסי, תקשיב. באופן יחסי, עכשיו עשו סקר. אתה זוכר את הסקר עם הקטע של היהדות? אוקיי, עכשיו עשו סקר, שככל שבן אדם יותר אינטליגנט, ככה סיכוי שהוא ידעתי יותר קטן. אתה לא מכיר את הסקר הזה? אוקיי, סקר שהיה השבוע.
בסדר, היה שבוע התפרסם בכל כלי התקשורת. כן? כן. אני אעשה את השקט. מוציא את זה, נו, מוציא את זה. מושל? כן, לא היה. אתה רוצה שאני עכשיו אחפש את הכתבה? כן. הדתים יביאו לך סקר. אחפש את הכתבה. הייתי מחופשה. עכשיו, עכשיו סקר. היה גם רעיון בטלוויזיה של ירון אדם, בערוץ 10 וזה. לא, מוציא שם אמיתי. לא, אני אחפש לך, נחפש. חכה, רגע, שנייה. בוא נחפש, נקריא לך. למרות שאני יכול להקריא מפה, למרות שזה לא כתוב. למרות שאני עדיין יכול להקריא, למרות שזה לא כתוב, אז אני כאילו אקריא את זה לאט, ואז זה כאילו נשמע קשה. זה סקר של חילונים? ברור שיש של חילונים. שמאלני. סקר של אטאיסטים. בהתנחלויות. בוא נראה נמצא לך את זה. הנה, מלפני 3 ימים. מחקר מטה-אנליטי. בסדר? לא מצאת את המילה הזאת, סתם, הנה, זה כתוב, בסדר? מחקר מטה-אנליטי שניתח 60 רופאים, אבל החלפת, עשיתי את זה מהר מדי. כן, כן. טוב, טוב, שניתח 63 מחקרים שנערכו בין השנים 1928-2012, גילה מתאם אינטליגנציה נמוכה לאמונה בדת. ככל שיש לך פחות אינטליגנציה, ככה אתה פחות יותר מחובר לדת, ויש פה על זה איזה סיפור והוכחה, בלה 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 בלה. בכל מקרה, ואז ראינו את מי שראינו בה. טלוויזיה, ראינו את ירון אדן בערוץ 10 על המחקר הזה, ומי שראיינו אותו שם זה היה מוטי קירשנבאום ואבישי בן חיים. אוקיי, עכשיו, אבישי בן חיים הוא כתב לענייני דתות, והוא כמובן לא נעים לו להודות שזה נכון, כי אז הוא אומר שאנשים שהוא מסקר אותם הם אהבלים. למה? זה טוב, אתה קוראים לאלוהים. לא, אבל לא נעים לו להודות, אבל לא נעים לו להודות כי הוא כאילו מעריץ את הרבנים הדתיים, וכאילו להגיד שהם אהבלים. בכל מקרה, הייתה שם טענה כזאת, הייתה שם טענה כזאת. המחקר אומר שככל שאתה יותר פחות מאמין, אתה פחות דתי וכו' וכו'. אז אבישי בן חיים ניסה לטעון טענה. הוא אמר שזה נכון לגבי כל הדתות חוץ מהיהדות. למה? חוץ מהיהדות. מה היה הטענה שלו? מה היה הטענה? הוא אומר, תראה, כל הדתות יש להם כל מיני טקסים שהן מעודדות אותך לעשות. ולכן אתה אומר, ככל שאתה פחות יש לך שכל, אתה יותר עושה טקסים. למד את היהדות מעודד לך ללמוד תורה. ללמוד תורה זה פיתוח החשיבה. לכן ביהדות, זה לא יהיה נכון לומר שככל שיש לך פחות שכל, אתה יותר דתי. זה לא נכון, כי... הוא יכול להגיד טענה הרבה יותר חכמה לדעתי. אני אומר לך מה הוא אמר. חכה, קודם כל, מה ההיפוך? אז מה שירון אדן ניסה להגיד לו, ואז ירון אדן, הוא ניסה להגיד לו, תקשיב, ביהדות, תרכזו מה הוא אמר לו, אמר לו, ביהדות, עדיין, אמנם אתה חוקר, אבל זה רק בתור מסגרת. אתה לא חוקר, אבל יש דברים עדיין מסגרת שאסור לך לחקור. זה מעודד לך לא לחקור דברים מסוימים. עכשיו, מה ההיפוך יותר חזק לזה? ככל שאתה פחות יודע... לא, שנייה, שנייה, רגע, שנייה. הטענה אמרה ככה, הטענה אמרה ביהדות, היהדות מעודדת אותך ללמוד. אז למה אתה אומר שיהדות, שאמונה בדת היהודית, היא מעידה על חוסר אינטליגנציה? אז ירון אדן אמר לו, נכון, שהם מעודדים אותך ללמוד, אבל הם מעודדים אותך ללמוד עד גבול מסוים. יש שאלות שאסור לשאול, בעצם הם מעודדים אותך להישאר בור. אוקיי, זה היה... עכשיו, מה ההיפוך היותר גדול ליהדות? האם באמת היהדות מעודדת אותך ללמוד לפתח את החשיבה? האם באמת זאת האמת? מה האמת? מדהים אותך ללמוד... לא, אבל... למה? לכאורה, אבל ללמוד אותך ללמוד גמרא, ללמוד תורה, ללמוד ספרים וכו' וכו'. כי אחרת אתה אומר לך ללמוד דברים אחרים. לא, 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 אבל יש פה טענה יותר חזקה. הטענה היא שבשום שלב בלימודים היהודיים, אף פעם לא אומרים לך מה אתה חושב. גם כשמעודדים אותך ללמוד, מעודדים אותך להבין מה מישהו אחר התכוון. אף פעם לא אומרים לך מה אתה חושב, אתה אומר לך מה הוא, אתה חושב שהוא התכוון, ואם אתה חושב משהו והוא חושב אחרת, אתה תמיד צריך להקשיב לו. אז איך את... רגע, שנייה, אני אומר, קודם כל, רגע, חכה, תמתין רגע, שנייה, בסבלנות. האם באמת היהדות מודדת אותך ללמוד? אז ירון אדן אמר, תראה, היא מודדת אותך לשאול שאלות במסגרת מסוימת, אבל עד גבול מסוים, וזה לא נכון, כי גם בתוך השאלות שאתה שואל, אתה לא שואל מה אני חושב על הנושא הזה, ועל הנושא הזה אסור לשאול. לא, לא. בשום שלב, בשום שלב, בשום הקשר, בשום היבט, אין מה אתה חושב. תמיד יש, גם כשאתה לומד גמרא, זה מה הוא התכוון. תאמץ את המוח שלך להבין אותו. זה לא נכון. לדעתי זה לא נכון. מה לא נכון? לדעתי זה לא נכון. מה לא נכון? כי אחרת לא יהיה לך את האנשים כמו הארי, שיביא את הקבלה. רגע, תעצור אתה. מה לא נכון?
מה אמרתי שלא נכון? שלא היו אנשים... היהדות מעודדת אנשים להמציא תיאוריות כמו שיודדה תארי להמציא קבלה. תענה למה שאני שאלתי, האם זה נכון לומר שהאם היהדות מעודדת אנשים ללמוד, כן? מעודדת. אני לא טוען שהיא כן ולא את שלא. אוקיי, הייתה טענה שאומרת שכן. האם באמת היא מעודדת אותם ללמוד? לא. היא מעודדת אותם ללמוד, אבל ללמוד להבין אחרים, לא ללמוד להבין את עצמם. לא ללמוד לשאול שאלות בכוחות עצמם. אני חושב שהיהדות מעודדת ללמוד. אולי היא מעודדת ללמוד, אבל היא לא אומרת לך, תקשיב לזה או לזה. ועוד איך שהיא אומרת. אז אתה לא מכיר יהדות. כי אחרת אנשים לא היו פסיקות ולא היו חידושים ולא היה גם... אתה לא מרוכז, אתה לא קיים, אתה לא יודע מאיפה באת אתה. אתה פעם פסקת? אתה פעם פסקת? לא, אבל יש אנשים פסקו. אתה יודע איך עובד פסק? כן. איך עובד פסק? מסתכלים ממש על הקודמים היו. אז אתה לא מחדש חידוש, אתה אומר מה אני חושב שהוא התכוון. לא, אבל אתה ליסן את המשמעת. אוקיי. מסתכלים ממש על הקודמים היו, ולפעמים כן מחדשים וכן מבטלים דברים שהם מקודם. לא נכון. זה ביהדות הרפורמית, זה לא ביהדות היהודית הדתית. אבל זה, לדעתי זה לא נכון. תביא דוגמה, תביא לי דוגמה אחת. תביא אחד. בנשים הגונות, אני לא מכיר, כי אני לא רב. אז אתה לא מכיר. אני לא רב. אז למה אתה אומר שיש? אני אומר שאין. אני זוכר מה הפסק אומר. כן, אז אני אגיד לך. אני אגיד לך. הפסק פשוט, כשהפסק מתיר עגונות, הוא בעצם מסתמך על מישהו אחר מחור אחר. לא שהוא אומר אלוהים יתגלה לב, ואני אומר לכם שמה שהקודם אמר זה לא מעניין. הוא אומר, אני אומר לכם שלמרות שאמרו ככה, אפשר לסמוך על ההוא לפניו שאמר משהו אחר. אבל זה תמיד לסמוך על מישהו, זה לא שתקשיב. עזוב אותך, אני אומר לך יאללה. בוא נעשה חידוש. אין דבר כזה. אתה רוצה לשאול את הרב שנמצא פה? כן, בסדר. מה אתה אומר? נכון, תמיד אתה נשען על איזה מקום לפניך. תמיד, אין מקרה שבא. מקרה הבעיות אף פעם שרב שפוסק, אמר, אוקיי, המנהג הזה, הדין הזה כבר לא קיים בדורנו, לא קשור לדורנו, ולכן מה שם מותר. תמיד זה מסך היה כזה, היה כזה, אבל תמיד סופו של הרב היה מחוץ ליהדות. תמיד היה כזה הרבה לאורך הדרך, אבל תמיד הם היו מחוץ לאורך, לא רומי, או צדוקים, או הקראים, או מי שזה לא היה. לא, אבל גם הוא אומר, נגיד אם היו חז"ל בימין, או אומרים אחרת. כמו הוא אומר, נגיד חז"ל תקנו את הקדושים. לא, אני לא אומר את זה. רגע, תקשיב מה הוא אומר. הוא אומר, אבל הוא אומר את זה, אבל זה לא באמת. כי הוא אומר, אם חז"ל היו בימין, או היו חז"ל. ולמה הוא אומר את זה? כי הוא מסתמך על משהו אחר, שהם עוד במקום אחר, שמראה שככה וככה. אז אני לא רב, אני לא בקיר פרטים, אבל אני אומר שיש כזה דבר, אני אבדוק את זה. ונניח שיש, אני אומר לך שאין. ולא רק שאין, אלא שאסור שיהיה. אני אומר שיש. כל המערכת מושתת על זה שאין. לדעתך? תבדוק. אז אתה לא מכיר מספיק יהדות לעומק. עכשיו דבר נוסף, גם אם יש, זה אחד לעשרה מילים. זה אקספשן. אז קודם כל יש? אתה אומר שיש עכשיו? אני אומר שאין. אתה אומר, אמרת אחד עשרה מיליון? לא. אמרתי, גם אם יש, זה אחד עשרה מיליון. אתה אומר שיש רעיון? לא, אני אומר שאין. אבל אני אומר שגם אם אתה צודק שיש, עדיין זה לא הוכחה לכלום. אבל אתה סופר, אתה סופר. אין סתירה בעיניך. אני מסביר לך פשוט, תקשיב. קודם כל אין. אין דבר כזה ביהדות. כל היהדות מושתתת על מה הקודם אמר. כל הקונספט מבוסס על מה הקודם אמר. עד כדי כך שאם אתה רואה בעיניים משהו, ובתורה כתוב הפוך, התורה לקחה את זה. לא משנה מה אתה חושב. אם המדענים יגלו שכדור הארץ עגול, בתורה כתוב שהוא ישר, הוא ישר. אם כתוב שחיפה רחוקה מתל אביב ביהדות, כתוב מרחק מסוים, אז גם אם תמדוד בסרגל מרחק אחר, מה שבתורה כתוב זה לוקח. זה מה שמלמדים אותך. זה המודל המרכזי. עכשיו, אני אומר בעיקרון שגם תמצא לי אחד לעשרה מיליון, איזה כופר שלא הצליח שכפר במודל הזה ושלא נידו אותו מהחברה, עדיין זה אחד לעשרה מיליון, אבל לא מודדים אותך לעשות כן. לעומת זאת במדע, לעומת זאת במדע, מודדים אותך כל הזמן להטיל ספק, להגיד כל מה שכולם אמרו, זה לא נכון, אני אביא לכם אחד חדש. בדיוק הפוך, עובדתית. בין כך ובין כך, עכשיו, מה ההיגיון דרך אגב במחקר של ככל שאתה פחות אינטליגנט, ככה אתה יותר דתי? הסיבה פשוטה, כי אינטליגנציה זה יותר להטיל ספק, פחות להאמין, ודת יותר מבוססת על אמונה, זה כל הסיפור כולו, זה לא מסובך, לא מסובך. ככל שהדת נשענת על יותר דברים אמוניים, ככה הסיכוי שאם אתה פחות אינטליגנט, תהיה יותר דתי גדול יותר. איינשטיין היה מאמין. באמת? את פגשת אותו? לא, הוא אמר, הוא אמר שהוא מאמין דבר. אז מה זה אומר? בוא נניח שכן, אז מה זה אומר? מה שלא בהכרח, נראה לי ש... אני שמעתי לך ציני, אני שמעתי לך ציני, שהלך על חבל, שנייה רגע, אחד ציני, שהולך על חבל, בלי ידיים, כאילו עם ידיים, זאת אומרת, בלי חבלים, בלי כלום, הולך על חבל, מגג לגג, בגובה של קילומטר, והוא האמין באלוהים, אז מה זה אומר? הוא אמר אפילו שכשהוא למעלה הוא מרגיש את אלוהים.
ושאלוהים התגלה אליו למעלה בפחד שלו, וזה מה זה אומר? נגיד שאיינשטיין אמין באלוהים, אז מה זה אומר? זה אומר שלא בהכרח. אז הוא אמר שגם הוא היה טיפש, אז מה זה אומר? הוא לא אמר שהוא אמין בתנ"ך או בנצרות או משהו, הוא אמר שהוא אמין שיש משהו יותר נעלה. בדרך כלל יש מדענים, פיזיקאים, טוב, טוב, תקשיבו עכשיו לזה טוב, אבל זה מפריד את הטענה. דתיים. אינטליגנט, הוא לא מאמין. נכון, נכון, יש אנשים פיזיקאים. לא נכון, מה התשובה? התשובה פשוטה. הוא לא מאמין בדעת. אם תוכיח, נגיד באלוהים, בוא נלך על אלוהים, אם תוכיח שאיינשטיין היה רק אינטליגנט, זה מפריך את הטענה. אבל הסיבה שאיינשטיין, למרות כמה שהוא היה חכם, נחשב לחכם, אף על פי כן לא האמין, זה בגלל שהיה לו גם חוסר אינטליגנציה, והחלק הלא אינטליגנטי שבו גרם לו להאמין. ואני אגלה לך סוד, זאת האמת. אמונה זה ההפך משכל. אתה מסכים איתי שאמונה ושכל זה שני הפכים? אנחנו מסכימים על זה מצד ההגדרה, נכון? אם אתה רואה בשביל הרבה שכל. אז מה זה אמונה? מה זה אמונה? אתה תענה למה שאני שאלתי. לא, תענה למה שאני שואל. כן, מה אתה שואל? אני שואל, אני אומר שיש אנשים כמו ש... שיש להם שכל, ומדי זה אמונה. נכון, אבל האם האמונה שלהם נובעת מהשכל שלהם או למרות השכל שלהם? שי עגנון, פרוחי פרס טובל. מה נסגר איתך? תענה למה שאני שואל. תענה למה שאני שואל. למה? למה זה לא תענה למה שאני שואל? אז מה אתה שואל? אני אומר, שאנשים שאמרו פה, בצדק, שיש לא. אני ראיתי חתול שהוא היה גם שחור וגם לבן, אז מה זה אומר? לא אמר כלום. הוא היה גם מאמין וגם חכם וגם טיפש. אתה צריך לבדוק את המחקרים האלה. רגע, שנייה, לא, המחקרים האלה לא מעניינים בכלל, לא צריך מחקרים. זה עניין של הגדרה, מצד הגדרה זה נכון. דבר שמבוסס על אמונה, הוא הפוך בשכל, לא צריך בזה הגדרות. אבל יכול להיות שאתה מגיע למצב שיש לך כל כך הרבה שכל, שאתה מבין ששום שכל לא יכול לפתור את השאלה הבסיסית. יש לך שכל שאתה מבין ששום שכל לא יכול לפתור? זה בעצם אומר שאתה מבין שהשכל שלך לא מספיק חזק, ובגלל שאין לך מספיק שכל, אתה אומר, אז בוא נאמין במשהו. זה ליק או פי. או שלא, או שלא. זה כאן הפוך. זאת אומרת, אני כל כך חכם, שאני מבין שהשכל לא ייתן לי כלום, ואני יכול גם להגיע לא לדעת, ולא לדעת, מאפשר גם מקום של אמונה. מה אתה אומר? תסביר עוד פעם. בוא נקרא לך תכף ציטוט מרבי נחמן על הנושא. המציאות היא לא בהכרח שכל, היא לא בהכרח נתפסת על ידי שכל ברבדים הכי עמוקים הראשונים שלנו. טוב, אני אומר לכם משהו אחר, בוא נראה, אני אחפש לכם פה איזה ציטוט מעניין, נראה מה שלו אותו עדיין. אוקיי, חיי מוהר"ן, דף ח', בוא נראה מה כתוב שם. יש לך אפליקציה של רבי נחמן? לא, נחפש שנייה. תראו משהו מעניין. יש, ברבי נחמן זה הולך ככה, זה נקרא להתרחק מחקירות ולהתחזק באמונה. רבי נחמן אומר, אל תחקור בשכל, רק תאמין. עכשיו, בצד האמת, האמת היא שכל דבר, אם יגידו לך, תעשה רק את זה, הוא ייפול. אם לך, רק תאמין. אתה לא יכול רק להאמין, אז בסוף זה גם ייפול, זה לא משנה. בכל מקרה, רבי נחמן דיבר ככה, שימו לב משהו מעניין. כתוב ככה, חיי מוהר"ן, עוד תף זין, בסדר? תף זין, ושכתוב פה להתרחק מחקירות. ורבי נחמן אמר, אסור ללמוד את ספרי הפילוסופיה וכו' וכו'. ואז, ועכשיו הגענו לעוד תף ח', כתוב, והיה מתלוצץ מאוד במה שכתב שם, מעניין האומרים על קבלת התורה. והוא מסתלבט פה על הרמב״ם. אוקיי, שימו לב למשהו מאוד מעניין. רבי נחמן בחיי מוהר"ן, בו תפחת, בשמו, הוא מסתלבט פה על הרמב״ם, ואז הוא כותב, ואסור לחזור על דברים כאלו, כאילו למה שהרמב״ם אמר, אפילו בדרך כלל לצנות, אפילו בצחוק אל תחשב שמשהו כתב שזה נכון, רחמנא ליצלן מדעות המשובשות כאלו. אוי למי שנכנס בו מחשבה אחת מאלו המחשבות, ואין צריכים לסתור שטותים כאלה. ואז הוא אומר ככה, ואף על פי שנמצא הרבה שחיפו עליו, למרות שיש הרבה רבנים שניסו לחפות על הרמב״ם, שניסו לדון אותו לקו זכות, כבר ידוע שלא עשו כן אם למען כבוד התורה. מחימת שחיבר ספרים נפלאים על כל ההלכות כגון ספר היד החזקה. וגם רבנו זיכרונו לברכה אמר שבספרי היד, כאילו הרמב״ם, הספרים של היד החזקה, במקום שמדבר מההלכות עתיב לעשות. אבל בספר מורה נבוכים ימחל לו השם על מה שהיוות בזה עיוותים שהם כמותם הנוגעים בעיקרי תורתנו במשך המפורסם ואי אפשר להכחיש החוש. עכשיו שימו לב למשהו מעניין, עכשיו שימו לב
עכשיו שימו לב למשהו מאוד מאוד מעניין. עד כדי כך שרבי נחמן אמר, יכולים להכיר בפנים של האדם אם למד מורה נבוכים. כאילו יכולים לראות עליכם למד מורה נבוכים. כלומר שהפנים של זה הלומד, זה הספר, נשתנה לרעה, כי בוודאי הוא עובד צלם אלוהים פנים בקדושה על ידי זה. עכשיו תסתכלו משהו, מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר שהרמב״ם, מה רבי נחמן אמר, תראה, הרמב״ם מה שהוא עשה, הוא עשה טוב לגבי ספר היד החזקה. אבל מה שהוא דיבר לגבי מורה נבוכים וזה וזה, זה שטויות, זה אסור להתקרב לזה. עכשיו, מה זה אומר עכשיו? אתה יכול למצוא פה כמה משמעויות. אתה יכול לפרש משמעות אחת, רבי נחמן חושב שבאמת הרמב״ם היה צדיק והוא מעריך אותו על מה שהוא עשה בספר היד החזקה. והוא אומר, אבל תראה, אתה דון אותו לקו זכות, הוא יתבלבל או מה שזה לא יהיה. אבל העומק של מה שרבי נחמן אמר זה עומק אחר. רבי נחמן בעצם אמר לך, תקשיב, מה שהרמב״ם אמר לי לענייני הלכות, זה נכון. אבל ההבנה אם ההלכות נכונות או לא, היא לא נכונה. זה כמו שאני אומר לך, תקשיב, הוא רב גדול בפסיקה, אבל בתפיסה הדתית שלו הוא עשה טעויות. מה זה בעצם אומר? זה אומר, אל תסמוך עליו בדברים האחרים. הרי איך עובד, הרי אם עכשיו אתה הולך לרב, אתה הולך לרב, אתה אומר, לרב יש לי שאלות ביהדות, מה הרב אומר לך? אם עכשיו אתה הולך לרב, אומר לרב, יש לי שאלות ביהדות, מה הרב אומר לך? תגיד לי, אתה יודע כמה הרמב״ם היה חכם? תראה איזה חכם הוא היה, תראה איזה ספרים הוא כתב, אתה יותר חכם ממנו? עכשיו, אבל מה רבי נחמן בודד את זה? רבי נחמן אומר, תקשיב, הוא היה חכם בספר הזה, אבל בספר הזה הוא עשה טעויות. מה אני בעצם בא לומר? זה שאתה חכם בדבר אחד, זה לא אומר שאתה לא יכול לטעות בדבר אחר. נגיד שיש דוקטור שהוא הכי חכם בעולם לבריאות העין. זה אומר שהוא הכי חכם בעולם לבריאות הרגליים? מה הקשר? הוא מומחה לבריאות העין, לא בעולם מומחה לבריאות הרגליים. הוא חקר, אחרי שהוא האמין בתורה, הוא עשה הרבה פלפולים וקושיות וזה וזה, וכתב ספר שסיכם את כל ההלכות, נניח, שגם זה לא כל כך נכון, אבל נניח. אבל זה לא אומר שהנחות יסוד שהובילו אותו לזה נכונות. כמו כאילו, יש לך הנחת יסוד שגויה אחת, ועכשיו אתה בונה על הערים וגבוהות, אבל היא לא בכך נכונה. שזה אותו דבר לגבי איינשטיין, יכולת אחד שהוא מאוד חכם בתחומים מסוימים, אבל זה לא אומר שהוא הבין את הכל, זה לא אומר שהנחת הסוף שלו נכונה. עכשיו, אם אנחנו חוזרים לשאלה הראשונה שלך, מה אתה מבין לגביה? קיבלת תשובה לשאלה בערך חלקית? קיבלתי תשובה, אני לא מרגיש שהיא מספקת אותה. מה התשובה שקיבלת ולמה לא מספקת אותה? שתראו בגדול, אנשי רוח, מה שאנחנו מגדירים כאנשי רוח, אנשים שיותר מטילים ספק. ולכן גם... הם לא בהכרח מטילים ספק, הם פשוט מאמינים בהפך. הם מאמינים שאין הבדל. בצורך העניין, הם מאמינים שכולנו בני אדם וכולי, זה גם אמונה. למרות שאתה יודע... הם נחשבים מטילי ספק ביחס להפך. לא, רק אמרתי שמטילים... שמתאהבים את האנשי האמין. הם יותר אינטליגנטים. זה מה שאמרתי, לכן הם גם דתיים לצורך העניין. הם אומרים צריך להרוג את המתנחלים ולתת. כן, בדיוק. דתיים מכיוון הפוך. אוקיי, אז תמשיך. זה אומר שלכן הם יותר פתוחים כאילו לזוויות נוספות, לדברים נוספים. ואנשי דת, אתה אומר, יותר הולכים לפי שנת, לפי מה שהיה, מה שיהיה. לפני 3,397 שנה, אלוהים דיבר עם אברהם בשדה, אמר לו, זה שלך ואני הנכד שלו וזה שלי. אני יודע, אבל במבחן המציאות, מה שאני רואה בדוגמאות בשטח, כמו אנשים שאמרנו, שהיה עולה בוביל, שאתה רואה שזה לא בערך נכון. שאלה נכון שמה? שמישהו מאוד מאמין, אז כאילו זה באיזשהו מקום בא על חשבון הזה שהוא לא יכול להטיל ספק או פחות להטיל ספק. איך זה קשור עכשיו לליבוביץ'? קודם כל שאלת על הקטע הפוליטי של ימין ושמאל ביחס לאנשי רוח, נכון? זה, יש לך תשובה. אל תעבור לי לליבוביץ' עכשיו. כן, אבל בתוך מה שאני מקבל אותה. שמה? אז למה אתה לא מקבל אותה? אני יודע מה שאמרתי הרגע. שמה? שזה לא נראה לי בכך קשור אחד לשני, האמונה ואינטליגנציה. אני לא מקבל את המחקר הזה של כאילו שהבאת. יש מתאם, הוא לא סיבתי. יש מתאם סטטיסטי. כי מה? כי עובדתית, אני רואה שזה לא נכון. שמה לא נכון? ש... איך חידדת את המחקר הזה, איך אמרת את זה? שיש... אינטליגנציה צד אחד, אמונה דתית צד שני. דרך אגב, עשו מחקר על הקטע של היהודים, למה יש מהיהודים הרבה זוכי פרס נובל. אבל מה ששחרר אז אמרו, בגלל שהם לומדים הרבה גמרא. אבל מה גילו? שמכל אלה שלמדו גמרא, אפילו אחד לא המציא פרס נובל. אחד, כן.
לא, הוא המציא, לא, הוא המציא פרס נובל, הוא קיבל פרס נובל בגלל שהוא למד עוד משהו. שלושה, 20, אבל זה בגלל שלמדו עוד משהו חוץ מהגמרא, אבל אלה שלומדים רק גמרא לא המציאו אפילו, לא המציאו אפילו גפרור. ראית פעם, לא, להמציא, מבחינת המצאה, ראית פעם רב שהכי גדול בתורה שהמציא משהו, שהמציא כוס פלסטיק, שהביא סטארט אפ במקום תחזיק? אתה יודע שאין? אתה יודע בוודאות שאין? לא. כן. הסיבה פשוטה. תבדקי, שמעת פעם. אבל הסיבה פשוטה, הוא לא מתעסק עם זה. לך אל הישיבה. הוא לא מתעסק עם זה. למה הוא לא מתעסק עם זה? מתעסק עם גמרא, הוא לא מתעסק עם זה. הוא כן מתעסק עם זה, הוא כן מתעסק עם זה. בסדר, אבל כל מי שהמציא משהו... אני אסביר לך למה הוא מתעסק עם זה. יש לך ספרים שלי בשטרה. אני אסביר לך למה הוא מתעסק עם זה, כי הוא קם בבוקר והולך להפגין כדי שממס הכנסה שלי ייתנו לו כסף, נכון? אז אולי במקום שילך להפגין שאני אתן לו כסף, שילך לעבוד שעה-שעתיים, הרי יש לו כל כך הרבה שכל, והשעה-שעתיים האלה ימציא סטארט-אפ, ואז הוא לא צריך את הכסף שלי יותר. זה עניין אחר אבל, לא הבנתי, למה? אם היית אומר לא חשוב לו ענייני העולם הזה בכלל, היית אומר, אתה יודע למה הוא לא ימציא שום המצאה בענייני העולם הזה? כי זה לא מעניין אותו מה קורה בעולם הזה. זה לא מעניין אותו עד שהוא צריך את ההמצאה שלי, אני ממציא את ההמצאה, משלם את המס, והוא את המס לוקח אליו, נכון? זה חשוב לו. שימציא בכוחות עצמו, הוא כל כך חכם פי מיליון ממני כי הוא לומד יותר, שימציא בכוחות עצמו, ושהוא לא צריך אותי. זה שאלה אחרת, אבל זה משהו אחר. אנחנו שואלים ביחס... זה שאין רבנים או תכנונים שאני עוסקים בתורה לעומק, לא ממציאים המצאות, זה לא בגלל שחוסר אינטליגנציה, זה לא נובע מזה. זה נובע מזה שהם לא עוסקים בזה פשוט. אם באמת חלק מהם... אבל זה לא נכון מה שאמרת. אתה אומר, הם לא עוסקים בזה, הם כן עוסקים בזה. כי הם כן קשורים לחיי היום, הם ביום הם כן עומדים בפקקים, הם כן רוצים לעקוף את הפקקים, והם לא הצליחו להמציא את המצאה לעקוף את הפקקים, למרות שיש להם הרבה ידע תורני. תראה, יש מישהו שאתה אומר, הוא סופרמן, אבל הוא אף פעם לא נקרא לתקריות, לכן לא ראינו את יכולתו. למה אתה לא המצאת? אבל יש מישהו, אני המצאתי. הרבה דברים. כן. אני המצאתי דרך שיכולה לעקוף את הכוס מים, אתה לא צריך את הכוס מים. תחשוב על זה. גם הרבנים יגידו את זה, המצאנו דרך לעקוף את הכוס מים. אבל למה הם צריכים את המס הכנסה שלי בסוף, לא הבנתי. זה השאלת המפתח. אני מסביר משהו פשוט, אני אומר לך עוד פעם, אם היית אומר, תראה, אתה יודע למה הם לא משתמשים ביכולות התורניות שלהם לפיתוח העולם? כי הם יושבים במערה, אוכלים מעץ החרובים, שותים מים אביר, אין להם שום קשר לענייני העולם. ואני לא רואה את זה, אני רואה שהם כן משתמשים בענייני העולם, וכן חשוב לו לשדרג את עצמם. אז למה שלא ישתמשו ביכולות שלהם? למה הם צריכים אותי? אלא מה, שעם כל השכל הגדול שלהם, בסופו של דבר, יותר קל להם לבוא לקחת ממני מאשר לדאוג לזה בכוחות עצמם. לחלק את הזמן והכוחות של הבן אדם. כאילו אם היה להם כוחות וזמן הוא מוגבל... כל הרבנים ביחד לא יכולים להמציא משהו אחד שיביא שיהיה סטארט-אפ וכמו עכשיו איזה כמה עשרות מיליארדים ו... יש לך כמה מיליארדים, מה? יש להם את הכוחות ואת הזמן שלהם, יש סדר עדיפויות שלהם. יש גם סדר עדיפויות, מה עשינו? עדיף, תבח, יש דברים שהם יכולים מצד ההגדרה. אם היה, אם אמונה דתית מבוססת על הוכחות לוגיות, אז אין באמת הוכחה שככל שאתה פחות חכם, אתה תהיה פחות דתי. אלא מה? שאמונה בדרך כלל מוססת על... שדת בדרך כלל מוססת על אמונה ולא על הוכחות. בדרך כלל. ולכן ההיגיון אומר שככל שיש לך פחות שכל, אתה יותר תאמין. זה הכל, כי אמונה ושכל זה שני הפכים. מה לעשות? ואם ראית מישהו שיש לו הרבה שכל והוא עדיין מאמין, זה אומר למרות שיש לו שכל הוא מאמין, לא בגלל שיש לו שכל הוא מאמין. אני מסכים לך עם זה שיש אפשרות שככל שיש לך פחות שכל, אתה יותר מאמין, כי למה? כי המקום להאמין, כן, יהיה לך פחות ספקות, בסדר? אז יש אותו מקום להאמין. אבל גם הפוך אפשר. שמה? אתה יכול ללכת אל היסכל. מה שאתה אמרת מכל לדעתי זה ללכת לאין שכל, אבל אתה יכול גם ללכת ליסכל, לצבור הרבה הרבה ידע, ואז תגיע לכל כך הרבה שכל שתאמין. זה לא סתם, לדעתי. למה שאם תצבור שכל תאמין? אתה בעצמך אמר שאין הבדל בין שכל. למה שאם תצבור שכל תאמין? לא הבנתי אותך. אם תצבור שכל, אז תבין משהו, גם תאמין. בסופו של דבר אין הבדל. אבל היהודים מאמינים שאין הבדל או מאמינים שיש הבדל? תביא איזה יהודי תשאר. שמה הם חושבים? אתה מכיר יהודי שגיד לך אין הבדל בין אלה לבין גויים? כן. אז מה הופך אותו ליהודי? מה הופך אותו ליהודי? שהוא הולך לפי מה שאנחנו מדברים פה. אני מסכים איתך, גם אני יהודי כזה. נכון. רבי נחמן אמר, מי שרוצה להיות יהודי צריך להגיע לארץ ישראל. ולכן משה לא הגיע לארץ ישראל ולכן הוא לא יהודי. ואני הגעתי לארץ ישראל ואני יהודי. אתה הגעת לארץ ישראל? אני לא מסכים על הגדרה האחרונה שלך. מה הוא אמר? אמר, מי שרוצה להיות יהודי צריך להגיע לארץ ישראל. אני לא
להישאר או להיוולד גם. מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו לעלות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. צריך להגיע, נסת להגיע. לא משהו צריך. איפה זה כתוב? אני אקריא לך עכשיו. הוא היה? אני אקריא לך. רבי נחמן היה? כן, היה. הוא גר בארץ ישראל. נקרא. מי שרוצה... אתה פה איזה מלחמה, מלחמה. עכשיו, בזמן איזה מלחמה. פה, מלחמה. ארץ ישראל זה רעיון. ישראל. אני מפרקת איתך. מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו, בחיי מורן, באות א' בכלל. יכול להיות. בכל מקרה כתוב ככה, מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו, ללך מדרגה לדרגה, אי אפשר כי אם על ידי ארץ ישראל. וכשמנצחים במלחמה, אז נקראים יש מלחמה. כי קודם שמנצחים, אני אתן לך עוגר כמפתח. רק כשמנצחים במלחמה, אז הוא יש מלחמה. רבי נחמן אמר, היינו, כשבא לבחינת ארץ ישראל, זה בליקוטי מוהר"ן, בתורה כ', כשבא לבחינת ארץ ישראל, אזי נקרא גיבור תקיף. כי קודם שבא לבחינת ארץ ישראל, אל יתעלה לחוגר כמפתח. אבל אחר כך שנוצח, אז נקרא יש מלחמה. מי לא הגיע לארץ ישראל? משה. עכשיו תקשיבו על משהו מעניין. אם, נגיד, היה לך את הפרס הגדול ביותר בעולם, הייתי? אם היה לך את הפרס הגדול ביותר בעולם, והיית יודע שאם אתה נותן את זה לבן אדם, הוא לא צריך אותך יותר, לצורך העניין. הוא לא צריך, לא כשהוא לא צריך אותך, הוא לא צריך אף אחד, הוא לא צריך שום דבר מאף אחד. כאילו, זו הפעם האחרונה שאתה יכול לתת לו משהו. אתה נותן לו את זה, ויותר הוא לא צריך שום דבר מאף אחד. זה הדבר האחרון שאתה יכול לתת לו. נתת לו את זה, התמלאו כל חסרונותיו. מה היית מבקש בתמורה? יש משהו, יש לך במשהו בכיס, אתה אומר, אם אני נותן לו את זה, מלאתי לו את כל החסרונות, לנצח נצחים. אין, הוא יותר לא צריך אותי, לא צריך אף אחד לזה שולה, הוא בכוחות עצמו הופך להיות אלוהים. בסדר, הוא האולטימטי, מה היית מבקש בתמורה? שהוא יזכור אותך? כן, היה צריך אותי. אין, אבל נתת לו את זה, הוא לא צריך יותר כלום. מה אתה מבקש בתמורה לפני שאתה נותן לו את זה? הוא אומר לך, אני רוצה, תיתן לי את זה. מה אתה מבקש בתמורה? אז אם מישהו אומר לך שהוא רוצה אותך, מה את אומרת לו שאת רוצה בתמורה? תתאמץ, נכון? כן, אוקיי. אז אני רוצה תמורה. אם הוא ממש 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 רוצה אותך, והוא ממש רוצה שתתאמצי למענו, מה את רוצה? אז תתאמץ הרבה, נכון? נכון. יפה. אז אם עכשיו מישהו אומר לך, אני רוצה שתביא לי את הדבר האולטימטיבי, שאם תביא לי אותו, זהו, קיבלת הכל. מה אתה אומר לו, מה אני רוצה בתמורה? מה אתה יכול לבקש בתמורה? אם אתה עכשיו יש לך כרטיס שקוראים לו הכל, שלמות, כך את השלמות, הנה שלמות, כך שלמות, מה אתה מבקש בתמורה, מה אתה יכול לבקש בתמורה? לא, מה? לא, אבל מה ההיגיון אומר שתבקש? את הסך הכל, תראי לו, תן לי את כל מה שיש לך, בתמורה ניתן לך את השלמות. אתה רוצה הכל, אתה רוצה לקבל הכל, רוצה לקבל שלמות? תן לי את כל מה שיש לך, כך בתמורה שלמות. עכשיו אם הוא אומר לך, כי זה כאילו המקסימום שהוא יכול לתת, הוא אומר, תן לי את המקסימום שלך, אני אתן לך את המקסימום האולטימטיבי. עכשיו, אם אתה ממש רוצה משהו, לדוגמה, נגיד שאתה עכשיו בסיטואציה מסוימת, ומאיימים נגיד על משפחתך, נניח, חברי משפחה, מאיימים עליהם. אתה יכול להיות מצב שאתה מוכן לוותר על חייך למענם. זאת אומרת, אני מוכן למות למענם. נכון, אתה לכאורה מה יצא לך מזה, אם אתה כבר מת, מה יצא לך מהם, אבל אף על פי כן, אם אתה ממש אוהב אותם, זאת אומרת, אני מוכן אפילו למות, רק העיקר, אני לא יכול לחיות עם זה שאני יודע שיכולתי להציל אותם ולא הצלתי, אני לא יודע, אני מוכן למות למענה. אוקיי, עכשיו, אם אתה נגיד בא לאלוהים, הוא אומר לו, שרגע, מה זה אומר? זה אומר שאם אתה ממש רוצה משהו, אתה מוכן למות למענה, נכון? עד כאן זה לא פשוט. עכשיו, מה קורה? אתה בא לאלוהים, אז אמרו, תקשיב אלוהים, אני מאוד מעריך אותך, מאוד מעריץ אותך זה וזה, אבל אני חייב לראות אותך. אין, חייב פעם אחת לגלות מי אתה, לראות אותך, חייב. ואז אלוהים אומר לך, ואז אלוהים אומר לך, תקשיב, אתה יודע, לא יכול לראות אותי, לא יראה לי אדם וחי. מה היה עושה בן אדם רציני, מה אומר לאלוהים? אוקיי, תהרוג אותי, אני רוצה לראות אותך. מה עשה אותו האיש? מה אמר? אני לא מכנס. אוקיי. ירד מעל. יפה, יפה, יפה.
הבנת? הבנת? מה אמר לו? לא ירד ידם וחיים. מה היה אומר בן אדם רציני, שבאמת רוצה לראות את אלוהים? מה היה אומר לו? אין בעיה, אז תהרוג אותי. היה אחד שאמר, אני רוצה את השלמות. אמרו לו, תקשיב, אם תהיה לך את השלמות, לא תוכל לדעת שאתה בשלמות, כי אם אתה בשלמות, אתה לא יכול לדעת את זה. אז מה אותו בן אדם אמר? אמר, אין בעיה, אז אני, בשביל להרגיש את השלמות, אני מוכן אפילו לא לדעת את זה. אני כל כך רוצה להרגיש את זה, שמבחינתי אפילו אני מוכן לוותר על הכל, מוכן לוותר על הקיום שלי כדי לה... אם נגיד בן אדם אומר, אני רוצה לדעת את האמת האולטימטיבית. אמרו לו, תקשיב, אתה לא יכול לדעת את האמת האולטימטיבית, כי אם אתה קיים, אז כל מה שאתה יודע הוא סובייקטיבי. אז איך תדע את האובייקטיבי? יש רק דרך אחת שתדע את האובייקטיבי, אם תוותר על הקיום שלך. מה עושה מי שרוצה את האמת? אומרים, אוקיי, איפה, איך מוותרים על הקיום? תסביר לי מה לעשות כדי לא להיות קיים, עיקר אני רוצה את האמת, כל כך רוצה את האמת, שהוא גם מוכן לוותר על הקיום שלו. עכשיו, מה קורה בדרך שם? מה היה קורה למשה אם הוא היה אומר לו, אם אין בעיה, תהרוג אותי? אז אלוהים היה מתחיל לענות אותו, כאילו כמעט הורג אותו, אומר לו, אתה בטוח, אתה בטוח? אמר לו, כן, כן, תהרוג אותי. ואז הוא אומר לו, ואז כשאלוהים היה משתכנע שהוא באמת מוכן למות, הוא אומר לו, אין בעיה, עכשיו אתה יכול לראות אותי בלי למות. אבל מה הוא עשה? אמר לו, לא, אני לא מוכן למות. לא מוכן למות, אל תראה אותי, תשאר בחוץ. עכשיו היה לו אותו פרשייה עם ארץ ישראל. מה כתוב? והתחנן, רציתי להיכנס לארץ. מה אלוהים אמר לו? תקשיב, תקשיב, אל תתפלל אליי עוד בדבר הזה. הפסיק. מה עשה? הפסיק. איזה טיפוס זה? מה זה הדבר הזה? אם הוא הרציני, הוא אמר, מה זאת אומרת? תפסיק. אין, אני רוצה להיכנס, למה אין לי כלום? מבחינתי תברא את העולם מחדש, אני רוצה להיכנס פנימה. ואם אתה רוצה, עכשיו, מה רבי נחמן הסביר? וזה לא אקראי הדברים האלה, רבי נחמן הסביר בליקוטי מורן, יש חשק, חושק ונחשק. יש חשק, מכירים, חשק זה הרצון, חושק זה הרוצה, נחשק. רבי נחמן אמר, יש נחשק מעל נחשק, והנחשק הגדול ביותר הוא בחינת קמץ. קמץ זה כתר, מעל הכתר זה אלוהים. רבי נחמן אמר, אם אתה רוצה להשיג את הכתר, אתה צריך שיהיה לך רצון בבחינת כתר, שיהיה לך רצון אינסופי, תקבל את האינסוף. ורבי נחמן הסביר כזה דבר, כיוון שרצה לעשות אדם מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. רבי נחמן הסביר, מי שרוצה לעשות מצווה ולא הצליח, כאילו עשה אותה. אבל רבי נחמן אומר, זה טוב רק למי שרצה לצאת ידי חובה. אבל אם אתה רוצה לעשות המצווה, אין דבר כזה, מה זה כאילו עשיתי אותה? אני רוצה, אומרים לך, טוב, תקשיב, לא מצאת אוכל, תחשוב שאכלת. מה זה, אני רוצה לאכול. מה זה כאילו תחשוב שאכלת? אני רוצה לאכול. רבי נחמן אומר, אם בן אדם לא רוצה לצאת ידי חובה, אין דבר כזה נאנס ולא עשה. אין דבר כזה, אם אתה באמת תרצה לעשות המצווה, אתה תעשה אותה. אין דבר כזה. ומי היה לנו בסיפור שרצה לראות את אלוהים ולא הצליח, רצה להיכנס לארץ ולא הצליח, מי זה אותו אדם? משה. כמה פעמים הוא פישל? ולכן רבי נחמן אמר, מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו לעלות מדרגה לדרגה, זה רק כשאתה מגיע לארץ ישראל, ורק אז אתה מנצח את המלחמה. אני לא הבנתי, זה סיפור שהוא... מה זה אומר לגביך? מה זה אומר לגביך? שאם יש משהו שאתה רוצה אותו, באמת תהיה מוכן לוותר למענו, ואם אתה לא מוכן לוותר למענו על הכל, אל תגיד שאתה רוצה אותו. אבל תמיד לא הבנתי, למה בגלל שהוא נקרא לסלע, אז הוא לא האמין באלוהים... אין לך קשור לסלע, מה זה קשור לסלע? בגלל זה הוא לא נכנס לארץ ישראל, ולא... זה סיפור נכון. ויש עוד דבר שרבי נחמן הסביר, רבי נחמן, שימו לב לעוד משהו, רבי נחמן הסביר ככה, עכשיו אנחנו מתקרבים לראש השנה, נכון? רבי נחמן אמר בראש השנה, איש בא להיעדר. נכון אמר את זה? רבי נחמן אמר, צריך להיות אצלי בראש השנה, איש בא להיעדר. עכשיו, אז יום אחד מסופר שמישהו בא, זה גם מסופר בחיי מוהר"ן, שמישהו בא לרבי נחמן, אמר לו, אתה יודע, יש לי בעיות להיות אצלך בראש השנה. רבי נחמן אמר, כולם חייבים להיות אצלי בראש השנה. אז מישהו בא לרבי נחמן, אמר לו, אתה יודע, יש לי בעיות אצלך בראש השנה, אני אריב עם אשתי, יהיה לי סיבוכים בבית, זה. מה אתה אומר, לבוא אצלך בראש השנה? רבי נחמן אמר לו, תקשיב, אל תבוא, אני לא רוצה שתבוא, לך, תהיה משתך, אל תבוא. והוא אמר לו, מה, באמת, מה, אבל אמרת שזה כל כך חשוב לצלך בראש השנה, מה, לוותר על כל זה בשביל אשתי? אמר לו, כן, מה אתה חושב, מה, עיקר זה שלום בית? זה, אחרי שהוא יצא מהחדר, או במילים אחרות, הוא רצה שרבי נחמן יגיד לו תשאר בבית. אחרי שהוא יצא מהחדר, רבי נחמן אמר להם, תקשיבו, יש תקנה שאומרת ככה, בדבר של מסירות נפש, הצדיק תמיד צריך להגיד לך אל תעשה, אבל הוא רוצה שתעשה. כל פעם שזה יגיע למצב של מסירות נפש, הצדיק יגיד לך, תקשיב, אל תעשה. גם במערכת החסידות. לא חייב. אה? גם במערכת
גם במערכת יחסים זה ככה. הופך אותך, אנשים. אנשים, כן, תמיד יאמרו לי. לא, לא צריך, אבל הכוונה היא צדיקות. זה ממש עובד ככה. וזה בדיוק היה עם משה, שאלוהים אמר לו, תקשיב, מסירות נפש, לא הראני אדם וחי. אבל מה אלוהים רצה? שאולי, תקשיב, אני כל כך רוצה לראות אותך, שאני מוכן למות בשביל זה. למרות שאם משה לא שכל, אמרו, בכל מכן צריך למות יותר מאוחר. אבל אם שאני אבוא למות כבר עכשיו, לא, אבל הוא צריך עוד להניג את העם, הוא צריך עוד לתת להם תשובות. או במילים אחרות, הוא לא כל כך רצה לראות את אלוהים. אמרת עצמני, אליעד, ארץ ישראל זה מטאפורה. נכון, ברור שזה מטאפורה. אז מה הקטע עם הארץ הזאת, שקוראים לזה ארץ ישראל? כי בתפיסה הדתית, ארץ ישראל זה המקום המובטח, זה הנחלה. ולמה קוראים למקום הזה, לאדמה הזאת, ארץ ישראל, ואז יש את כל הבלבול הזה? מי קורא לה? ככה. מי קוראים לה ככה? מי שגר פה, כל העולם. הערבים קוראים לזה ארץ ישראל? כל מי שגר פה קורא לזה ארץ ישראל. היהודים. יפה, יהודים. מעניין למה דווקא על המקום הזה, תחליטו שזה... כי על פי ספרי ההיסטוריה, הם מאמינים שפה גרו אבותיהם הקדומים. אז שזה נכתב במקור הטקסט, אז לא הייתה כוונה לאדמה. אולי כן. לא, במקור המקורי זה כן הייתה כוונה לאדמה. לא, בהתחלה הרי שיצאנו ממצרים, אז היה לנו יעד מדויק להגיע לפה. לא היינו פה כולם. יעד מדויק, איך לקח להם 40 שנה להגיע לפה. כן, אה? יד היה כל כך מדויק, שלקח 40 שנה לעבור את ה... אברהם, לקחת לקנה, לקחת את זה. ברור, ולפני שהוא היה פה, מי היה פה מישהו אחר? בסדר, אבל אברהם הוא היהודי הראשון. לא משנה, מתייחסים למה שרוצים כמטאפורה, ומה שלא רוצים לא כמטאפורה. עושים מה שלא רוצים. יפה, יפה. ארץ ישראל זה לא מטאפורה. זה אמיתי. אני גם חושבת. אמיתי. עד שמגיע למשה, ואז את משה זה כבר אמיתי. זה מטאפורה. מה? מה אתה עצבני? מה אתה עצבני? תגיד לי, אתה באמת חושב... תקשיב, מה האמת? מה האמת? שזה גם לא משנה מה כתוב. אתה משנה מה כתוב? משנה מה כתוב? אתה מלמד לפי זה. אני למדתי לפי זה? אני אמרתי, בוא נסתמך על מה שכתוב? יראני אדם וחי? אמרתי, בוא נסתמך... אני מה אכפת מבחינת? תגיד שזה סיפור אגדה. רק יש אנשים שמאמינים באגדה הזאת. לא, מהצד של אלה שמאמינים באגדה, אני אומר שלפי האגדה יש פשלות בסיפור. ומבחינתי מה אכפת לי, משה לא משה, זה לא בעיה שלי. אני מסביר משהו, בהנחה שאתה מאמין באגדה, שים לב שהמנהיג הדגול שלך פחד כשהוא הגיע למבחן. כן, אבל אתה מאמין באגדה רק שאתה רוצה להאמין בו. אתה מבין את זה שמשה לא רצה לראות את אלוהים, מספיק, נכון? אתה חושב שהוא רצה, לפי האגדה. יכול להיות שכן, יכול להיות שכן, ואלוהים אמר לו שם, אמר לו, אתה לא יכול, על מה שאתה קורא, לא יראה לי אדם וחי, אתה מפרש אותו בצורה מסוימת. המנהיג שלך, כשאמרו לו שהוא לא יכול, מה הוא עשה? איך אתה מפרש את זה? אז תפרש את הפירוש אחר, תפרש פירוש אחר. מה מור עושה? אני לא זוכר, אני לא זוכר. תקשיב לאלוהים. תמציא פירוש אפילו, תמציא אותו, תמציא את הפירוש. תמציא פירוש, הוא היה צריך להנהיג את בני ישראל, אוקיי? והשם אמר לו שבכל מקרה הוא לא יהרוג אותו עכשיו. אמר לו, הרי נא את כבודיך, נכון? כן, אבל אני יודע שהשם לא יהרוג אותו כי צריך להנהיג את עם ישראל. יהרוג אותו, למה שיהרוג אותו? כן, אמרת, אתה רוצה שיהרוג אותו כדי כדי שנראה אותך. תגיד לי, אתה לא מכיר את הקטע הזה, מה שהסבירו לך קודם בזוגיות, שמי שנגיד שואלת אותך מה שאתה רוצה, אתה קולט שהיא לא כל כך רוצה, אתה אומר לה, לא, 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 לא צריך. עזבי, עזבי, לא צריך. מה לא צריך? ועוד איך שצריך, אבל אתה רוצה שזה יבוא ממנה. תקשיב, לא תוכל לראות אותי, לא יראה לי אדם וחי. מה אתה מצפה מהמנהיג הנשגב שרוצה להתקרב לאלוהים? אז אמיר, מה אתה חושב? שהוא רוצה את זה יותר מהכל, אולי הוא לא רוצה את זה מהכל. זה בדיוק מה, אני לא מסכים איתך, אני יודע שהוא לא רוצה את זה יותר מהכל. לא רוצה יותר להמשיך להנהיג את בני ישראל. אני מסכים איתך, ברור, אבל איך הוא יכול להנהיג אותנו ועוד לא ראה את אלוהים? זה כל הקטע. אני מבין שאתה רוצה להגן את דעה מסוימת. אתה רוצה, אתה יכול גם לדבר. אבל איך הוא הנהיג אותם אם הוא עוד לא ראה את אלוהים? זאת השאלה המקורית. איך אתה יכול להנהיג אותם אם אתה עוד לא יודע את האמת? מה זה מטאפורה שלא ראה את אלוהים? לא יודע את האמת. מה הוא אמר לו? דיין עיני דרכך, אני רוצה להבין את דרך ההנהגה שלך. אני לא צריך להיות האמת, כדי להניג... אז לפי מה אתה מניב אותם בדיוק? לפי מה שאתה חושב שלנו. יפה, אני כל מסכים איתך, אני רק אומר לכן, הוא לא לכן, מה שהוא אומר, זה לא מעניין. זה בדיוק מה שאני מסכים איתך להכל, אני רק מציין את זה. אני מסכים איתך להכל. רבי נחמן אמר בליקוטים, איפה רבי נחמן אמר את זה? הוא אמר כל זמן... אני לא זוכר איפה הוא אמר את זה, אפשר לחפש, אבל הוא אומר ככה, כל זמן שאין לאדם אמונה, אתה זוכר את זה איפה הוא אמר את זה? כל
כל הזמן שאין לאדם אמונה בשלמות, שאין שלמות אחריה, אסור לקחת את המלוכה ואת ההנהגה. טוב, לא משנה, איפשהו רבי נחמן אמר משהו דומה. רבי נחמן אמר ככה, כל זמן שאין לאדם אמונה בשלמות, שאין שלמות אחריה, אסור לו לקחת את המלוכה והנהגה, אסור לו להתחיל לתת עצות לאחרים. והוא אומר, ואף על פי שיש כאלה ש... ואם יש מישהו שהוא חושב שיש לו רחמנות על העולם, ושהוא אומר, לא, אני בכלל מרחם עליהם, אני רוצה לעזור להם, רבי נחמן אומר, אתה לא באמת מרחם עליהם, אתה בסך הכל רוצה את הכבוד שלהם. אתה לא באמת מרחם עליהם, אתה רוצה את הכבוד שלהם, אתה רוצה שהם יחזקו את הרגשי נחיתות שלך לצורך העניין. עכשיו, למה? כי אם עוד לא הגעת לאולטימטיבי, אז אתה לא באמת מרחם עליהם. הרחמנות היא בכלל אכזריות. עכשיו, אין לי בעיה, אם אתה אומר, המנהיג לא גילה את האמת עד הסוף, והנהיג לפי דעתו, לגיטימי. זה רק מה שאני חושב. אני רק ציינתי שגם לפי הפסוקים זה ככה. למה אתה מחמיץ פנים? למה? מה הבנת? למה אתה לא מסכים? דיברנו על נושא של אמונה בדעת, או אמונה בדעת מול אינטליגנציה. צריך קצת להקל, ולא... למה רחמנית היא אכזרית? לא הבנתי את זה. כי אתה נותן עצות לאנשים, מה האמת? בוא נלך לאמת. מה האמת? שכל עצה היא גם רחמנית וגם אכזרית. בסדר? אבל מבית מסוים, אם אתה נותן למישהו עצה, שאתה בכלל לא מבין מה היא אמורה לעשות, יש פה עומק יותר גדול. כי אם אתה מבין לאיפה צריך להגיע בסוף, כשאתה נותן את העצה, אתה תמיד נותן את ה... אתה מקפצה למחוץ להגדרות. אבל אם אתה לא מבין שבסוף זה מחוץ להגדרות, אז אתה נותן לו עצה, אתה מפיל אותו לתוך ההגדרות. כמו שתראה, מה קרה בפועל? הוא נתן עצה, ואלפי שנים אנשים מאמינים במשהו, ולא יצאו ולא הגיעו אליהם המשיח, למה לא? כי העצה ניתנה במקום שהוא לא תקין. העצה לא הייתה מחוברת לשורשה. הוא לא ידבר אותי. עוד שאלה אפשר באיזה... לגבי ישראל, זה מטאפורה או לא? כי ארץ ישראל בתורה זה לא מטאפורה, בפירושים זה מטאפורה. לא, בפירושים, לפי שיטת רב נחמן. לפי שיטת רב נחמן... אני יודע שרב נחמן כתוב... בספר ליקוטי מוהר"ן כתוב שמישהו שאל את רבי נחמן, תגיד לי, ארץ ישראל זה מדובר על ארץ ישראל הזאת, הגשמית? אומר לו, כן, כן, זה מדובר על ארץ ישראל הזאת הגשמית. אפילו כתוב את זה. וגם בפועל הוא עשה בית, אבל בסופו של דבר בית לעוד, כדי להגיע לישראל. נכון, אבל את זה הוא עשה לפני שהוא הגיע לארץ ישראל, במטאפורה. רבי נחמן אחרי שהוא הגיע לארץ ישראל... רק אחרי שהגיע לישראל, עם מי סתם? רבי נחמן ניסה להגיע לארץ ישראל לפני שהוא מבחינתו הגיע לארץ ישראל. זה קטע שהוא אומר, אל תקשיבו לשום דבר שאמרתי לפני שהגעתי. נכון, אמר, אני אפילו מתבייש לפרסם טקסטים ש... ומה התלמידים שלו עשו, עדיין כתבו, ועדיין זה, למרות שאמר, אל תפרסמו. כי הם היו יותר חכמים. בכל מקרה, בליקוטי מוהר"ן כתוב, או באיפשהו כתוב, שמישהו אמר לרבי נחמן, תגיד לי, ארץ ישראל זה זה, הזאת שבעולם פה. אמר לו, כן, כן, זה זאת שבעולם פה. למה הוא ענה לו את זה? כן. מהרבה סיבות. קודם כל, הוא ידע שהוא עוד לא יגיע לארץ ישראל. הוא רצה שהוא יתאמץ למען משהו. אמר לו, כן, כן, לך תיסע לשם. דבר שני, גם הוא אמר לו את האמת, הוא אומר, טוב, אז כבר הגעתי לארץ ישראל. אולי ארץ ישראל זה משהו מטאפורי, הוא אומר, כבר הגעתי, אמר לו, לא, עוד לא הגעת, זה שם. וכל מיני, אם הוא נגיד, אמר לו, זה מטאפורה, הוא מקשיב לו, אומר, מה, אז אתם... לא מאמינים לו, אז התשובה היא לפי מה שאתה רוצה לשמוע. התשובה ניתנת לפי השומע. אתה מקבל תשובות לפי מה שאתה רוצה לשמוע, ככה זה עובד. מסופר מישהו שבא לרבי נחמן, אמר לו, רבי נחמן, לעשות ככה? ללכת לעשות משהו מסוים, מה אתה אומר? אמר לו, כן, תעשה את זה. אמר לו, באמת לעשות את זה? אמר לו, כן, תעשה את זה. אמר לו, באמת לאמיתה?